זה עכשיו בלוק או מקובל? בלוק. אני רצה היום לדבר על נושא מאוד דוגה למעשה. דיני תוהו סקום, אפקס על רוסו, יגנר סקום. שאלות שבעבר זה היה גם בעיקר בחוץ לארץ, אבל היום יש הרבה אנשים שואלים על כל מיני אתרי מחירות שמזמינים, יש כל מיני טריקים איך לקבל כל מיני דברים. האם מותר או אסור? אני אגיד שאלה שמישהו שאל אותי עכשיו לאחרונה. יש בארצות הברית, גם פה, אבל פה זה יותר קשה, פותחים חשבון בנק, כרטיס אשראי, מוציאים, פה זה אשראי ברגע, זה צריך חשבון בנק והכל, אבל שם מאוד מאוד קל, מוציאים בכרטיס אשראי $100,000, $200,000, והם לא משלמים, זאת אומרת, ואז נכנסים להיות מוגבל, ל7 שנים, אבל אחרי זה הוא עושה איזה הסכם איתם, משלם שליש מהחוב, והוא קיבל $150,000. השאלה, יכול להיות שגם אצל יהודים מותר את הדבר הזה, בוא נגיד שאצל יהודי אסור, השאלה אם אצל גוי יש יתר של אפקס על רוסוי, או שנגיד לא, אתה לכתחילה מגיע פה על דעת לגנוב ממנו, אולי על זה אין יתר של אפקס על רוסוי. הוא פותח חשבון בנק, והוא לכתחילה לוקח $200,000 על דעת לא לשלם. כן, כן. אחרי זה הוא עושה איתם הסדר, הוא לשלם רבע מהסכום, הוא מתכוון לגנוב אותם. האם מותר לעשות זה או לא? עכשיו, עושים את זה שם. הרבה עושים את זה והם מרוויחים כסף. יש גם שאלה מאוד שכיחה. יש היום הרבה עסקני רפואה, כל מיני חולים שצריכים לעבור ניתוחים בחוץ לארץ, ואין כסף. אז יש שם כל מיני סוכני ביטוח שרושמים כל מיני ילדים מפה, מטסים לחוץ לארץ, ועושים שם ניתוחים של $100,000. איך עושים את זה? רושמים אותו בביטוח כאילו שהיה כבר מבוטח איזה חצי שנה קודם, וחברת הביטוח משלמת את זה. זאת אומרת, יש להם כל מיני סוכנים בפנים, נותנים להם שוחד שהם נרשמו כאילו שכבר היה רשום, ואז מרוויחים במקום $100,000 של ניתוחים ואשפוזים. זה מה שכולם עושים שם. לא כולם, לא יודע, זה משהו מאוד נפוץ. השאלה אם מותר או לא. אז זו סוגיה מאוד מעניינת, כאילו, מאוד מעניין, זה שאלה מאוד נגד, ויש הרבה דברים שפשוט לא כל כך, הרבה דברים לא ברורים. כתוב לי גמור, בברכם דף ק"ג, גז לאקום אוסו. מה כן מותר? אפקס על רוסוי, מותר, ותור סקום מותר. בסדר, אז כולם מביאים, גז לאקום מגיע לגנוב. אפקס על רוסוי, זה שהוא חייב לי כסף, אני חייב לו כסף, ואני לא משלם. כתוב לי גמור, שם יש חיוב לשם, אז גם בשוב סבד יש חיוב בשוב סבד. תור סקום, אז יש כאלה שאומרים שגם תור סקום, בהמשך להגיע על מה מדובר בתור סקום, אבל בעיקר תור סקום מדובר שהגוי טועה. מה הדין האם מותר להטות אותו? האם אני מותר לי להרים עליו, בוא נגיד כמה, שמה רושמים אותו כאילו הוא מבוטח, בזמן שהוא לא מבוטח. מוצאים $100,000. אני לוקח כל מיני זיופים ומגיש לחברות, זה הרבה נוגע לגבי, שם זה נוגע לגבי כל מיני החזרי מיסים של האזרחים האמריקאים שצריך להגיש ומקבלים החזרים. שם זה לא מחוץ לדין באמריקה. אז הסיבה היחידה זה רק אם תור סקום מותר, אז אני רוצה להטות אותו. והרבה אנשים לא זכאים, והם מרימו אותו כדי לקבל את הזכויות האלה.
אז השאלה אם מותר להטות או לא, זה מתיר גם בדיוק מחוסה? סתם תאוס. זה מחלקת, זה מחלקת. לכאורה, כמו אבקה זה בוסה, זה מחלקת לכאורה. לכאורה זה אותו דבר. יש מחלקת, אבל זה יותר לא חמור, נכון. אז השאלה אם הגימור מתירה גם להטות לכתחילה. בשולחן ערוך יש שתי שיטות. הרמור 27, אחרי שם כתוב את הדין הזה, כתוב תוסת כחובים קראו לתוסת בחשבון או להפקס על בוס מותר. ולבד שלא יבד עליו דלק חילול השם. יש שום לא אסור לתוסת אלא אם תום מעצמו. אסור להטות אותו רק אם הוא טעם מעצמו. מה הוויכוח? כתוב שם בגימורה שהמקור של ללמוד שגז לעקם אסור, כתוב בגימורה ושחישה מן כהניהו, כתוב בגימורה ככה. בוא נראה את הגימורה. מניין מישהו שהוא נמכר לגוי, עבדים שנמכר לגוי, שלא ימשכנו וייצא, אז לומדים שם בפוסיק, איך? אחי נמכר גאולותיה אלוהי שהוא חייב לעמוד, הוא לא יכול לברוח סתם ככה. אומרת הגימור, שלא ימשכנו וייצא, ולכן הוא חייב לעבוד. יוכל לגלום או לא. תלמוד בחישוב מקונה, די מקונה. מה הכוונה? אז הרבה ראשונים אומרים, שיוכל לגלום או לא, הכוונה שאני רוצה להטות את הגוי ולהגיד לו כמה, בוא נגיד ככה, מה מדובר שם? עבדים שנמכר על 6 שנים, לגוי, הוא נמכר לגוי ל6 שנים, הוא רוצה להטות אותו, להגיד לו, כבר עבדתי 4 שנים, בזמן שהוא עבד רק 3 שנים. או שהוא מטה אותו בכמה הוא נמכר, כדי שהוא צריך לבדות את עצמו. הדבר ראשון אומרים, שהכוונה יכול לגלום עליו, שאתה רוצה להרים עליו, אתה לא חושב מקונהו, שאסור לך להרים עליו, צריך להישאר ככה. מה הפשט בשיטה הזו? אז רוב הראשונים שאומרים את השיטה הזו, גם הרמב"ם פירוש המשנה בכלים י"ב, הוא אומר שאסור להטות לגוי, והוא אומר זה המקור שאסור להטות לגוי, וחישוב מקונהו שאסור להטות. כל אלה שאמרו, הפשט אמרו, סתם אסור להטות. התייספס, פה בדף ק"ג אומרים למה אסור להטות, כי אנחנו חוששים בוא נראה לשם תייספס, אנחנו חוששים אף על גב דתוס כנעלי או ימות עושה להטויס במקום שהכנעלי יודע שגוי זה ויוצא עצמו כלא יודע. פה המציאות שהכנעני יודע, רק מה, הוא עושה את עצמו כלא יודע. למה? כתוב בדיסרוש שהוא מפחד, הגוי הזה מפחד מהיהודי. מדובר פה במקרה שהוא מפחד, כי הוא לא מפחד, אז למה שהוא יכול לעבוד עליו? למה שהוא יכול בכלל לצאת? מדובר במקרה שהגוי חושש מהיהודי. ולכן, אז הכנעני עושה עצמו כלא יודע, ולכן הוא לא ללכת. במקרה כזה אסור. מה זה תתו מגזי לזה? מה זה? ומה זה תתו מגזי לגמורה? אז זה אומר תייספס, ולכן אסור. היות והוא עושה את עצמו כאילו לא יודע, באמת הוא כן יודע, ואין לו ברירה, אתה בעצם מפקיע את עצמך, אין לו ברירה, ולכן זה אסור מדין גזיל. מה החידוש ביכול לגדום עליו? לא, כי היה צריך להגיד, בסוף אני מראה אותו, בסוף הוא מסכים. בסדר. בסדר. אבל לפי זה יוצא, שהתייס מתירים שכל הדין לא יכולים לגלום עליו, זה רק מקרה שהגוי יודע, זאת אומרת שאני לא מטה אותו באמת. אבל במקרה שאני מטה אותו באמת, אז לפי התייס מותר. וזה הפירוש של השתי השיטות האלה, שיטה אחת של התייס זה שמותר, והשיטה השנייה שאסור. עכשיו מאוד מעניין שהשיטה הזו שהרמב"ם מביא, הוא מביא את זה בשם המותחה, המותחה הוא בכמה שמה, והמותחה אומר טעם אחר, אומר למה אסור להטות אותו? אז הוא אומר בגלל, שכתוב בחול דף צדיק ד' שגניבס אקום, גניבס דס אז אפילו בגוי. אומר המותחה, אז אם כן, אף על פי שתוס אקום מותר, אבל להטות אסור מדין גניבס דס. ואם זה דין של גניבס דס, זאת אומרת, זה דין מיוחד של גניבס דס. הנפקא מינה תהיה, שאם הוא כבר לקח הוא
פה הוא הטעה אותו, אז הוא לא התחיל להחזיר, כי אם זה גניב הזז, אז רק תתחיל, בדיעבד אין חיוב של הדבר גניב הזז. כך כתוב במחנה אפרים, בגזל סימן ד' בשער המשפט סביב שמעון חס, שלפי המודחה, החיוב הוא רק בדין גניב הזז ואין חיוב להחזיר. אבל הרבה ראשונים ופוסקים כן למדו שהאיסר לכאורה הוא לא מדין גניב הזז, אלא איסר בדין גזל. אם אני מטה אותו, אז זה גזל גמור. זאת אומרת, מה זה משנה אם אני גוזל, או שאני לוקח. עכשיו שאלה גדולה, איך פוסקים למעשה? כי בשכונות זה שתי שיטות, אז איך פוסקים למעשה? שכונות האב, גם בקצת שכונות, הם מביאים רק את השיטה הזו שעשו. רק את השיטה הזו, כי אין לנו ספק דאורייסה לחומרה. אז צריך להחמיר, לכאורה, רוב הפוסקים לומדים שכל הדינים האלה זה דאורייסה, זה הפשט הגימורה שזה פסוקים, אז צריך להחמיר. מצד שני, יש ספר ערך לחם של המריקש, פה בסביב שמעון חס, וזה אומר, אף על פי שלכאורה היו צריכים להחמיר, אבל מנהג אוילום לא כלום. ומאוד מעניין, יש שתי מקורות בשכונו רוח, שרואים שזה היה ממש, כאילו כל הספרים האלו זה לא נולדו היום, זה היו, אז זה היה ממש מעשים שהיו. יש בשכונו רוח, בסימן סמ"ו, סעיף ל"ב. סימן סמ"ו, שם מדובר בדינים בחירה שטורס. כתוב שם, מה הדין? מוכר של חויב למישהו, ואחרי זה הוא מחל. הוא מחל, הוא אמר לגוי, אתה לא צריך, הוא מוכר את החויב. אז הוא חייב מדין גמי על זה שהוא גרם לו הפסד. יש שם תשוב סרש בו, גם ניהו 50 שעות, הוא מובן ברמו. הוא אומר רמו ככה. אבל אם לא יודע שפורו, מה הדין? הוא מכר לו שטר, שהתברר שהשטר פרוע. שהגוי כבר שילם את השטר הזה. הוא אומר, אף על גב דהוא יכול לעזוב ולגבס מן העקום, הקונה היה יכול, הגוי, הוא לא יודע אם הוא כבר פרוע או לא, הוא מביא לו שטר, אז הוא מחזיק כסף. זהו, שיש לו שטר, כאילו, הבית דין או כאילו, שטר, הוא יכול לגבות. תשמע, רק שנייה. אז הוא אומר, אף על גדול יכול לעזוב לגז מן העקום, הוא פוטר המויכל. למה? הוא אומר, אז מה, מקור דברים לתשוב זרש בו? הוא אומר, אז מה... כי סך הכל, מנעתי אותך מלקחת מציאה. בוא נתן לו שעס, מה? דלא הזיקו בקרנוי, אלא אבלי כמונע מציאה לחברו. בעצם, מה היה פה? הוא מכר לו שטר פרוע, כן? ועכשיו הוא רוצה למנוע אותו בנזק. הוא נתן לו, יש לי שטר מזויף, כן? שטר מזויף מגוי. יש לי איזה זיוף. ונתת את זה למישהו, ואחרי זה אני מודיע לגוי, זה מזויף, אל תחזיר לו. אז הוא בא לתבע אותי, למה הודעת לו ועכשיו הפסדתי? אומר רשב"ו, למה פטור? שזה כמונע מציאה בחברו, וכותב תשוב זרש במפורש, הוא בכלל לא מזכיר, אפשר לראות את תשוב זרש בו, הוא בכלל לא מזכיר שזה איסר. הוא אומר, אפילו גרום בנזיקין דורסו לכתחילה לקה. בדרך כלל יש דין שגרום בנזוקין, פה זה גרום בנזוקין, לא, איפה גרום בנזיקין, כי לא גרם לך הפסד. סך הכל, כמי שאויסו מציע לפון ובחבר ממונוי מליטו לעשר. הרשב"א צריך להגיד, הוא גזל, אתה גזל פשוט. אני רוצה למנוע אותך מלגזול. הרשב"א אומר, לא עשיתי איסור במה שמנעתי לך אותך... כהן ידע שזה פה? כן, כן, אני יודע, כן, כן. שהוא קנה את השטר, הוא ידע שזה מזויף? כן, כן, כן. הכל זה הנידון, זה לא הנידון, כן, כן. אז רואים שזה היה המציאות שם, והפוסקים, זה היה המציאות. יש עוד מקום. זה מזיק. זה לא מזיק, לא, הוא לוקח... לא, יש לו שאלה שהוא מנע אותו מלגזול מהגוי. אז הוא אומר, למה אין איסור מה שמעלתם לך? כי סך הכל גרמת לך להפסיד מציאה. הרשב"א צריך להגיד, הצלתי אותך מלגזול. איזה קשור למניעת מציאה? זה גזלה. אתה מטה את הגוי, אתה מגיע עם שטר מזויף. אתה... חושב בסור כאילו? חושב בסור? כן. איך זה פותר אותך לדעת מה זה? זה לא מזיק בכלל. יש את העבירות שלי. זה לא מזיק. לא היה לך כלום. לא קרה כלום.
לגנוב, רצית לגנוב גם מישהו. אחרי... יש לך להגיד סתם רמון, אני סומך על השיטה. גם אם זה מותר זה מוזר שזה... אני סומך על השיטה שמותר, מה אתה מזיק? מחשיב את זה מזיק. עוד פעם? לא, הרשב"א מחדש שזה לא מזיק, למה? כי זה נחשב כאילו הוא מנע אותו מלקח מציע. אם למנוע מציע זה מזיק. אני אומר, מי שמנע מלגזול, אין שום סיבה שאני אתחייב. הוא מנע אותו מלגזול. אם למנוע מציע זה היה מזיק. אז למנוע מלגזול, ודאי שמשנה. למה? יש שיטה שמותר, יש לי רב. רק שנייה, אז רואים שזה הרשב"א ושולחן ערוך מביאים, שזה היה מילת פשוט. הרשב"א מתיר. לא יודע, אני לא יש לזה רמון. אני אומר, זה מה שכותבים בשולחן ערוך בסמן, זה לא... רמון עצמו שמתיר אותו. כן, זה היה דבר פשוט שלהם, כן. אני אומר, זה מה שעשו, אני אומר, כאילו, הם לא, אף אחד לא מזכיר שאסור לעשות את זה. זה מה שעשו. יש עוד דין, בסימן קע"ו, סעיף י"ב, שמי ששכר, יש לו שכיר, שיביא לו מציאות. אז אומר, והוא הלך וגבה פורות, וגבה חובות פורים מאוד כוכבים, אף בכלל מציע. ולכן הכל זה שייך אם גם אמרת לכל המציאות שלך, אז מה זה מציע? אז הוא אומר, למה זה מציע? כי בעצם זה לא חוב אמיתי. והוא אומר, אם הייתי מחזיר את זה לגוי, אז לא הייתי חייב. הוא אומר, אם יש יחזיר להם כחובים, אין לך בשל מחברות. כי בסדר הכל מנת לך רק רווח. אז זה כמו מציע. ואף אחד מהפוסקים לא אומרים שאסור לעשות את זה. אני אומר, זה היה המציאות שם שעשו את זה. ג' זין, גם יש נידון אחד איתת הגוי. אז שם זה יותר קל, לא יודע להוציא כסף. שם מדובר שהוא קנה בזול, כל מיני דברים כאלה. אני אומר, זה היה המציאות. איפה זה המקרה שלי? זה קע"ו סעיף י"ב. פשוט. כן, שזה היה המציאות שאנשים עשו את זה. אז רואים שעשו את זה. עכשיו, עדיין זה מאוד קשה. אני אומר, דבר הרמון משתי דעות, אבל זה היה. לא יודע, זה מה שאומר קשור משהו מלגון, לא כלי, שם זה לא אף אחד עשה בבית? לא, הוא לוקח, הוא לוקח כסף. כן, הוא לוקח. פסיקה בסתם וישון רמון. אף על פי שהשח פה מביא את הלב שיש לו מישהו מחמיר. עדיין אני אומר דבר שכל, אני לא מכריע, אני אומר כל הדורות נהגו להקל, זה היה המציאות אז, וגם האמריקה שאומר ככה, וזה מציאות היום. אני לא יודע אם יש חיוב השתדלס בזה, לכאורה לא, אבל אנשים שעושים את זה, אז... עכשיו, יש פה שאלה גדולה, וזה אנחנו לא מסבירים. למה באמת אין פה בעיה של גנב הזז? אם יש של גנב הזז, זה אף אחד מאחורים לא מסביר. מאוד חשוב גנב הזז, אף אחד לא מסביר מה התשובה של גנב הזז. אז ראיתי, יש כאלה שרוצים לכתוב, אם מישהו מאחר בזמננו רוצה לכתוב, שמדובר במקרה שהוא יכול לתפוס את הטעות. כשגנב הזז, אין פה גנב הזז אמיתית. הוא יכול לעלות על הטעות. כל אדם שגונב, אז יש גנב הזז. כל שגונבים, אז זה לא עושה שגנב הזז. יש פה לפחות גנב הזז. אבל, כבר נגיע. אבל מה שהבאתי את המקומות האלה, ודאי ששם גנב הזז אמיתית, אני מגיע עם שטר שהוא לא פרוע. גנב הזז אמיתית, הוא לא יכול לעלות על זה. אני אומר כל הפרצה של הפוסקים. גנב הזז, זה איסור ברמה של גזל? נכון, מה זה זה איסור דורס. זה איסור דורס. זה איסור דורס. כן, גם כל המיטה זה אסור. לא, זה לא מביא פוסיק. הראשון אומרים שלסגנו עיבוי, זה גם גנב הזז, אז אני חושב, צריך להסביר, יש שתי הסברים להסביר למה אין גנב הזז. הסבר אחד אפשר להגיד ככה. הרי מה יצא שגנב הזז התורה אמרה, באמת, זאת אומרת, יש ראשונים שאומרים, כתוב ביראים, שרואים שם בגימור, השאפה, כשגנב הספום יש כאלה שמתחילים, גנב הזז אסור לכולנו. אז אומר רואים שגנב הזז יותר חמור מגנב הספום. אז אם כן אפשר להבין ככה. בגנב הזז רגילה, אסור לגנוב את הדעה שלו. אבל מה הדין? אני אתן לדוגמה. רב קסקי שואל שאלה, גם יש עוד שואלים את זה. איך הוא מותר להטעות? הרי יש שזה שקר. איך מותר לך לשקר? דל מאוכל איסור, גזל בגנב הזז, איך מותר לשקר? רב קסקי יש בספר קוטים, יש לו... על ספר קוטים, אז הוא אומר,
פרק א' ספקות ללמד, אז הוא אומר ככה, היות ומותר לקחת את הכסף הזה, זה כסף שבעצם מותר לקחת את זה, כי התורה לא אסרה זה לא גזל במקרה כזה שאני מטה אותך. אז אם כן, מותר לשנות מן השלום. כמו מן השלום מותר לשנות, כי יש לי סיבה לקחת את הכסף הזה, מותר לקחת את זה, מותר גם לשנות את זה. אז אם כן, אני אומר, אותו רעיון לגנב הסד"ץ. כל מה שעשו גנב הסד"ץ זה מקרה שאני סתם רוצה לגנוב את הדעה שלך. זה התורה אסרה גם בגוי. אבל פה, אני רוצה לגנוב את הדעה שלך, אני רוצה את הכסף. אני לא חייב להפסיד את הכסף, שכאילו, עד כמה שהתורה לא אסרה, את הלהטו ישראל, מדין גנב הסמום לתורה לא אסרה. זה שלו, גם מותר לגזול אותו, זה שלו. אני אומר ככה, תורה גניב הסד"ץ. לא. אני לא חייב להפסיד את הכסף שלי. שקר זה בין אדם לברוך. בסדר, אז אני אומר, אפשר להבין... לא, גם שקר זה בין נכון. לא, זה שקר, יש במיסים. גם בישראל זה ככה או רק ככה? מה? אם מותר לצאת לשקר, אז גם מותר לשקר. זה ודאי, עוד פעם, זה ברור לי, זה ודאי, שכל כזה... בארנונה אומרים לפעמים שמותר לשקר, אני לא מבין את זה, אני לא מבין את זה. זה לא יכול להיות כזה דבר. כבר נגיע להמשך, כבר נגיע עוד סברה. אבל... אני אומר ככה, עד כמה שהכסף שלי, זה ברור שמותר לשקר בכסף שייך אליה, מותר לשקר, כן? מדין אוף ג'מילה שוודאי שמותר לשקר. אם הכסף מגיע אליי. אבל זה כאלה, יש הרבה מקום. כסף שלי כבר. כן, וגם למשל, כסף של הפקר, אני רוצה לזכות בזה, ואתה מונע ממני. יש כסף של הפקר, אתה מונע ממני, ואני רוצה לשקר, מותר לשקר. כתוב בגמרא שלא יקרא מחברו מתי הוא רוצה ממך. רק בבזן, זה איסו בבזן, של להגיד איזה שקר בבזן. רק בבזן. אם יש הפקר, ומי שמגיע, שלא יקדין, הוא מונע אותי, גם כדי, אני רוצה לגרום שזה יגיע אליי, מותר לשקר. עכשיו, זה סברה אחת. סברה שנייה שיש לי, היא ככה. אני חושב זה שתי הסברות יכולות להיות אמת, לא יודע, יש סברה כזו. המושג של גנב הסד"ץ זה שאכפת לו שאני אוהב את הדעה שלו. התורה לא רצה שאני אוהב את הדעה שלו. כל המושג של גנב הסד"ץ, אני מרמה אותו, כאילו אני מכבד אותו, כל מיני דברים כאלה. אבל בדבר שלא אכפת לו, הדעת שלו אכפת לו הכסף. אני אומר, לא אכפת לו, בעיקר מה שמפריע לו, אני מגיע עם שטר פרוע, מגיע לו, לא בהכרח מפריע לו, הוא חושב שהזמנתי אותו, הוא מרגיש טוב, אני מרגיש טוב, לא אכפת לו. לא צריך להיות. הוא לא מסכים, הוא לא מסכים. אני מדברת חבר שלי. בשעה טובה אני מדברת חבר שלי. אכפת לו שאתה עושה. האיסור גנב הסד"ץ זה לא מה הוא יחזיק טוב. זה לא אחיו של דין מה זה, כן? זה דין, זה מה שהרם אומר. הרם אומר שגם גנב מומן אסור, מותר אצל גוי גנב הסד"ץ אסור. אז אני אומר, מה אכפת לו פה? אומר הרם ככה, את המומן שלו מותר לגזול, רק את הדעה שלו. אז אני אומר, תשאל אותו עכשיו, מה אכפת לו פה, כן? לא אכפת לו את הדעה, תרמה את הדעה, לא אכפת לי, הכסף. לא חושב שכתוב בגנב הסד"ץ דבר שצריך להיות שאכפת לו מזה שגנבת את הדייטה. על זה מדובר שם, הוא חושב שהזמנת, בסדר, הוא מרגיש, איפה כתוב שהוא אכפת לו. מה? עושה הכבוד, לא? באופן כזה שברור שאם אתה לא אכפת לו רק הכסף, אכפת לו גם מה שביזו אותו. אז הוא כתוב שזה אסור רק. בדרך כלל, כל מה שאסור, הוא לא מקפיד, הוא מרגיש טוב, אז מותר. יש דברים שחשוב שמותר לקרוא. יש דברים שמותר. שהוא גונב את דעתו, כי ככה דרך כלל. אפשר להבין שמושג גנב הסד"ץ שם, אני לוקח את הדעה שלו, סתם, אני אומר, זה מאוד נוגע לא רק בזה, אתה אומר ככה, לשקר, לכל מיני נוער, לכל הדברים האלה, כן? כל המושג של שקר הוא שאכפת לו שרימתי אותו את הדעה שלו. לא אכפת לו מה שאתה אומר, אכפת לו הכסף. כאילו, עד כמה שהכסף, אם מותר לקראת את הכסף, אז השקר, אין פה שום מקום של שקר. כי גם לא אכפת לו, גם הייתי אומר לו, מעניין אותו את הכסף. אני אומר, הרבה מקרים,
לפעמים כן מפריע לו מה שעבדתי עליו. אבל אם עיקר מה שאכפת לו הכסף, על מה זה יישוב, על מה שכל הראשונים לא התייחסו לאיזה גניבת הדעת, אבל במקרה כזה שעיקר מה שאכפת לו הכסף, לא, בעיקר גניבת הדעת הכסף. זה שתי אפשרויות שאני אומר, לפי האפשרות הראשונה זה יהיה גם, הוא מה נפקא מינה, מה יהיה הדין במקרה שאכפת לו גם על זה שרימיתי אותו, ויש פה איזה מושג שגם את הדעה שלו. לפי המהלך הראשון שאני אומר, שאם מותר לקחת את הכסף, אז כבר לא צריך להיות אכפת לי הגניבת הדעת, כי יש לי זכות לקחת את זה, אז יהיה מותר, ולפי ההסבר השני, אז יהיה אסור. למה זה, אחרי שכתוב שכך בשכונו, אז זה קושיה, אבל מה זה כתוב שמותר להטות אותו? איך שאני נסביר את זה? עכשיו, יש נידון נוסף, עכשיו יש נידון נוסף, מה הגדר של, שאני לא, בוא נגיד מי שרוצה להחמיר, הוא רוצה להחמיר, הוא לא רוצה להטות אותו. הרבה מהאפשרות להטעות, לא תמיד זה גניבה, זה דעת או שקר. אני מביא לו איזה שטר מזויף, אתה גונב את הדעה שלו. אני גונב את הדעה שלו. כן. זה גונב את הדעה שלו. אז אני מסביר שבמקרה כזה, או שתי הדברים האלה, אם יש לך, אני חושב ש... למי צריך להיות אכפת? זה פקיד. אני אומר פקיד ואני אין בעיה, זה מה שאני מסביר. אני אומר, כל הפקידים האלה, לא אכפת להם, אכפת להם התוצאה. ומוקם חילול השם לכולם מהאסור. כן, כן. זה שבסטטיסטיקות שלהם הם יודעים שאחוזי הזיכויים לקריאת ספר הם הכי גבוהים מכל הארץ, זה לא? לא יודע. זה נחשב מוקם חילול השם? אולי במשך נגיע כבר עכשיו ככה. יש שאלה עכשיו, מה ההגדרה של תוהו סקום או אבקה לא סקום? הרי בוא נגיד, מה ההגדרה בין גזע לתוהו סקום או אבקה לא סקום, כן? אז, הרי בעיקרון אבקה לא סקום מדובר שיש חוב ממון שאני חייב לך כסף, וכסף שאני לוקח את הממון. מה הדין? יש הרבה מקרים שאני לא בא לקחת, אבל יש אצלי כסף, ואני לא מחזיר לך את זה. יש שאלה מאוד מאוד נוגעת. כשאני עושה איתו מקח, והמקח הוא לא נכון. זאת אומרת, או שאני קונה ממנו 2, ואני משלם לו על 1, אני מטה אותו כאילו אני משלמתי על 1, או שאני משלם לו 1, ואני לוקח 2 כי הוא חושב שהוא נתן לי 1. עכשיו, אני אומר לו, אני לא מטה אותו, זאת אומרת, הוא טועה, או במקרה שמטה, האם זה רק הטעיה או שזה גם גזלקו? השח... הוא חושב שהוא מביא 1, הוא באמת לקח לו 2? כן, כן. הוא הולך לחנות ולקחת מוצרים. עוד פעם, כן, אבל הוא נתן לי את זה. הוא נותן לי את זה. כאילו יש פה יש לו... הוא מגיש לי אם אני מביא לקופה הזה לקחתי. בסוף הוא נותן לך, הוא אומר לה, אתה יכול לקחת. בסדר, כבר נגיע. כתוב, השח אומר ככה. השח שמה בשמעון חס אומר ככה. האם יש לו פרק י' בעיקר עושים לחוף. השח מציע אותו, אבל יש שם גואל, לכאורה זה החתן של השח, הוא כתב את הגואל בחלק ג'. אז הוא אומר ככה, שהשלים שפסק שם שאסור, וכל זה משום, קיצור, הוא אומר ככה, וגם כל זה לא זה, אין מותר, אלו שחי לשלם, לא דרך מכס זה לא יכול. רק משהו חי דרך מכס זה לא יכול. אבל משהו דרך מקח אסור. אם זה דרך מקח, שאני לוקח יותר, ממה שלקחתי, או לכאורה גם כשאני משלם פחות, אז זה בעיה. למעשה, מסתכלים שם שלא ימה, אז רואים שזה לא כל כך פשוט. כתוב שם בגימורה שהיה, מי זה היה? היה מדום אחד, זה המוירה, מי זה היה עוד פעם? שמואל. שהוא מחר, כמו אומרת שהוא סבור מתור שק מותר. שמואל זה מקוצי לכל הדדה ובמה לפרזל, בדלת זוזל. הוא רצה לקנות, הוא חשב שזה נחושת והוא נתן לו של זהב,
ודלת זוזה. ואב לו לאחד זוזה, הוא הבליע לו אחד זוזה. אומר רש"י שהוא היה פה שתי טעויות. טעות אחת, שההוא טעה, הוא חשב שזה נחושת וזה היה זהב. אומר רש"י, טעות שנייה, ששמואל איתה אותו, והוא נתן לו במקום 4, הוא נתן לו רק 3. שהוא אומר לא כך. שהוא אומר שהגוי לקח. מי אומר? רש"י. לא, הוא נתן לו. הגוי לקח 3 בוטות. הוא נתן לו. מה זאת אומרת? הוא איתה אותו. הוא איתה אותו. כן. לא, רש"י אומר שהוא איתה הגוי אותו. לקח. הוא איתה אותו והוא לקח את זה. שואל את משלוים... כן, הגוי לקח. לא, הוא איתה אותו. רש"י אומר שהוא איתה אותו, והוא קיבל, הוא לקח כמה הוא קיבל. לקח כוונה קיבל. זה הכוונה לקח. זה מושג שהוא קיבל. שואל את משלוים... זה גזל לעקום. אז הוא אומר, צריך להסביר פשוט אחר, הוא אומר שהאורך הבוי שלו אומרים פירוש אחר. שבאמת הוא שילם לו 5, להפך, לא הוא שילם לו 4, הבליע לאחד, הוא נתן לו עוד אחד כדי שהגוי לא ינסה לבדוק את העסקה, או שהוא יתרגש עם הזוז הנוסף, והוא לא ינסה לעלות עליו. אבל עדיין ברש"י רואים שמותר להטות. אומר, שצריך להגיד שרש"י סבר שהיות והוא כבר עשה משיחה, הוא כבר לקח את המקל הזה, עכשיו הוא כבר חייב לו 4, אז הוא חייב לו 4, אז זה כבר רק אבקוס על ועושוי, ולכן רש"י התיר. הוא אומר שלום שרק במקרה כזה מותר. בעצם אצל לפי המשלוים יש פה יותר. אם לקחתי דבר מקח ומשכתי ואני צריך לתת לו את הכסף, ואני לא נותן לו את הכסף וכל הכסף, אז מותר לפי רש"י. אבל אם אני לוקח יותר מה שמותר לקחת, זאת אומרת אם הזמנתי 1 ואני לוקח 2, אני מטה אותו כאילו שזה 1, אז יהיה בעיה. המחנה אפרים בגזיר נשיא מדלת אומר שבתי זרועים לא ככה, שבתי זרועים שמותר לי תמיד. הוא חלק המשלם, הוא אומר שמותר, בכל מקרה מותר. הטיס אומרים שיוכל יגלם עולוב, שהוא ירמה אותו כמה שנים הוא עבד, זה לא רק, שם שמותר לו תמיד. הוא שואל עוד שאלה על רש"י, על המשלם, הרי משיח לא קונה אצל גוי. משיח עם גוי לא קונה, לא אומר רש"י, אז אם כן, אז אי אפשר להגיד שזה, לכן אומר המחנפיים, שבכל מקרה מותר. מה ההסבר בזה? ההסבר בזה, שהם למדו, זאת אומרת, משהו של רש"י וטייץ, שביטאו, גם המהלך של המשלים מאוד מחודש, שמדובר שכל משך, אחרי צריך לקחת. אז מוכרח שאפשר גם להטות בין לפי המחלפה? כן, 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 כן. לפי רש"י, כן, כן. מה ההסבר בזה? ההסבר הוא, שהם למדו שכל האיסור של גז לעקום, זה כשאני בא לקחת בלי רשותך. אבל אם אתה נותן לי את זה, זה לא עכשיו גז לעקום. זאת אומרת ככה, יש מושג שאני לוקח אצלך, זה בעיה. ההבדל מאבקוס על בוסוי לגז לעקום זה לא ההבדל שאבקוס על בוסוי, זה שיש כבר חוב, אלא ההבדל בצורת הגניבה. גזילה שאני בא לקחת ממך, ואבקוס על בוסוי אתה נותן לי. בכל... יש התנגדות. מה זה? הוא מתנגד או לא מתנגד. האם הוא נותן לי בכוונה? הוא נותן לי בכוונה. הוא נותן לי בטעות. לא משנה, זה הגיע אליי בצורה שהוא נתן לזה. עכשיו, לפי זה, יש מחלקס, האם משהו שנמצא אצלו, מותר לו לקחת את זה לעצמו. יש תז בזה יודעס מגוף חוף, גם נתון מסימן עין בייז, אומרים שגם משהו מותר לקחת. יש הרבה שחולקים על זה, גם כתוב בחלקס מחויקק סימן חוף חס, בסעיף א', שגם משהו. אמרנו, בהכרח שהם למדו, שעד כמה שהמשהו כבר נמצא אצלי, אז זה גדר, הגיע אליי בהיתר. נסיבס כותב שאפילו פיקודין זה נחשב אבקוס על בוסוי, כי בהיתר עושה להיות. כן, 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 כן. זה כמו משהו, כן, כן, כן. לפי אבא שלא ימי, אז יש בעיה. כי עכשיו אתה לוקח את זה. רואים פה איזה רעיון חדש? יכול להיות שבזה הוא מודה. מה? מה שכאילו פיקודין יכול להיות. נכון, כן, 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 כן. אבל בסוף רואים את הרעיון הזה, שהאיסור של גז לעקום
זה רק שאני עושה את זה באיסור. אם הוא מרמה אותו, כדי שתן לי אז אין בעיה. זאת אומרת, התורה לא הקפידה על זה שכסף של הגוי, שלקח את זה לא שלו כדין, התורה הקפידה על המעשה לקיחה שלו כדין. אבל אם הוא נותן לי אז אין בעיה. עכשיו, יש שאלה. אז בואו נסכם לפני שאמרנו, על המקרים שאמרנו, אז ככה. עדיין אבל מה להיכנס? כי אני שלא יכול על זה, ולכאורה, יש עוד שחולקים על זה, גם אלה למשל, כן, כל הראשונים שאומרים שיוכל לגלם או לא, שהאיסור להטות אותו, אז מה האיסור? בסוף אבל, הוא נותן לי את עצמי, כן? הוא משחרר אותו, הוא משחרר את העבד. העבד נותן לו פחות כסף, הוא משחרר אותו. אז הוא נותן לו. אז בכך שהם למדו, שגם בכך זה אסור. בגלל שהוא לא באמת טועה. נכון. אז מה, יש מולק ראשונים, מה הוא יכול לגלם או לא? אם יכול לגלם לו, זה בגלל שאני מטה אותו, ואם כן, אז הבעיה, זאת אומרת ככה, יש בסבינו 3 דרגות. יש מושג של תור סקום, זה גם מקרה שהוא טועה בעצמו, והוא נותן לי יותר, אז זה מותר. כי תור סקום זה גדר של הווידה, וכמו הווידה סק מותר, אז גם זה, הוא טעה, זה בעיה. יש מושג שאני מטה אותו, זה לא טעות שלו. אז פה יש לנו שתי מהלכים. הם שלא להבין שגם בתור סקום זה רק במקרה של ההלוואה, שאני חייב לו, גם מקרה של להטות אותו, גם ההטות של להטות אותו, זה רק במקרה שאני רק מטה, שרק בהלוואה ולא בכסף חדש. אבל פשטס, רס של הטיצה שלו, ככה, אז מותר גם לקחת מקח שלא יקדים. אז אם כן, כל הציורים שלנו, כל הציורים האלה שמישהו מקבל שלא כדין, הוא מקבל מקח שלא כדין. עכשיו, במקח יהיה פעמים אחרת, במקח יהיה פעמים שהוא קיבל את המקח צריך לשלם, אז יהיה פקסה ועושה, אבל כל מקרים שהוא מקבל יותר, אז לכאורה זה גדר זה תלוי מחליקס הזה. אני רוצה לחזור לשאלה הזו שהוא שואל, האם מותר לי ללוות כסף מהבנק, על דעת לא לשלם. מה אתם אומרים? לפי המשל הדס. זה יותר גרוע מדרך מכך. אז אני רוצה להגיד, מסתבר... ממש טוב, שהגיע לדוג היתר. לא. לא. זה הגיע בתור משהו, עכשיו אני לוקח את זה. הגיע בתור משהו, עכשיו אני לוקח, לא. זה הגיע בתור הלוואה. אבל אני לא רוצה להביא לך הלוואות סתם. רגע, יש קצת שתשלם, אז אולי ישלם. הוא אחד שלוקח מקח, הוא לא רוצה לשלם. אז אני רוצה להביא פה איזה... בקיצור, אני שאלת את הרב סילמן, הוא אומר, זה גז לקום, אני שאלת את הרב סילמן את השאלה הזו, הוא אומר, זה גז לקום? אסור. אסור ללכת לבנק, לקחת את ההלוואה, זה גז לקום. איך לצורך העניין לקחת לחם על דעת לא לשלם? עכשיו, לדעתי, יש חזון איש שמותר. זה לא חזון איש, זה גם קשור מאוד לכאורה. חזון איש, בברכא מסימן י', סיפות י' ד', הוא דן שלנו לשאלה כזו. מה הדין? כשגוי נותן לי מקח, הוא נותן לי איזה מתנה, הוא אומר לך, אני נותן לך את המתנה בתנאי שמחר תעשה ככה וככה. ואם תעשה ככה וככה, אז יתברר שזה גזל. יתברר שזה גזל מפריע. ומחר שלכאורה, זה גזל לקום. כי אתה לא מקיים את התנאי, אז מתברר שזה גזל, אתה חייב לעמוד מתי זה גזל. ומחר לפי זה יש לו שאלה גדולה. זה שואל, כל אף כועס על מוסוי, אני מגיע לגוי ואני לא ממנו כסף. ואחרי זה אני מגיע, אני לא משלם לו, כי לגוי אני לא צריך לשלם. שלא חזון איש. הרי אם הגוי אומר לך, אני מוכן להלוות לך את הכסף רק בתנאי שאתה פורע לי. אז זה תנאי. אז ודאי שכל ההלוואה זה בתנאי שתחזיר. ואם לא תחזיר, בפרט שהדין אומר שאתה לא יכול להחזיר, אז אין לך תנאי יותר מזה, ובהרבה לא מפריע שזה גזל, כל ההלוואה היא בגזל. אומר החזון איש, לומדים מכאן יסוד, שיש שתי סוגי תנאים, הוא אומר ככה, אם הוא אומר לו, אל תתחיל להשתמש עם זה לפני שאתה מקיים את התנאי, אז בעצם, אם הוא לא מקיים את התנאי, אז הוא לוקח את זה בגזל. זה בעיה. אומר החזון איש, אבל אם הוא אמר לו, אתה יכול להוציא את זה, אתה יכול להשתמש עם זה, ויש תנאי שאחרי זה קיים את התנאי. אז הוא אומר, גם
אם הוא לא יקיים את התנאי, זה כבר הפקוס קלבוסי. כי זה הגיע לידו בהיתר, בצורה שאומר לי, שזה רק תנאי מאוחר, לא תנאי קודם. הוא אומר לך, זה מישהו שאלה מאוד פשוטה, כל הפקוס קלבוסי, למה להגיד שטעות? הוא אומר לך, זה מישהו לא. אני חושב שהוא יכול לגבות מהיהודי, הוא לא יכול, אפילו מהיהודי, דינו שהוא בין אדם למוקם שלו, לא צריך להחזיר. הגוי חושב, בסדר. כן, חושב, באמת יכול אבל זה לגבות. כסף. באמת יכול לגבות. וגם בבן כזה. כן. גם בבן כזה יכול אז לגבות. זה כן היה שהוא לבא על דעת שהוא יחזיר. הגוי יבוא עם כן, מחלק לא, זה. אבל אף פעם זה טעות, בוא נגיד שזה טעות, כן? הרי זה טעות, שאם היה יודע זה לא היה מלא. אם היה יודע עתידו, לא מדברים על ידיעת עתידו. אם הוא ידע, זה תנאי. הוא ידע מה? אני מלווה ליהודי, אז זה בתנאי שהוא יחזיר. יהיה לסרוד את הכיוון. תנאי. לא יהיה אפשרות לממש את תנאים על ההלוואה. עדיין זה תנאי, זה סוג של תנאי. זה לא תנאי, למה זה תנאי? כל מלווה, אין לו תנאי שזה... זה תנאי, שאם לא תחזיר, אם לא תחזיר, זה יהיה ברור שזה כל כסף. הלוואה יש תנאי? כן, זה יותר טוב מתנאי. לא צריך להגיע לתנאי, לא צריך להגיע לתנאי. אבל לפחות יש תנאי. מי שלא פורע, אז הוא למפרע גם כי לא קיים תנאי, לא התנאי, כל מלווה לא התנאי. זה חובה, אני אבוא, אני זה אקבע. הדעה שאתה מתכוון להחזיר. ואם אתה מתכוון להחזיר, זה טוב, כן. ואיפה כתוב שמדובר שהוא לא מתכוון. אולי יש לו הלוכה שתכולה, אבל הגוי יבוא עם השטר שלו ויגרש. ויהיה לסרוד את הכיוון. לא יכול. בסדר, אז... שגם יעשו. אם הוא לא מתכוון להחזיר, אבל השאלה אם כל אחד שלו במיגור לא מתכוון. עוד פעם, אצל כל אחד, כל מי שמלווה, מי שלווה לגוי, אז יודע מראש. אם הגוי היה יודע שלא ישלם, אז הוא מחזיר לו. ובפרט, כשהוא לווה מיהודי יודע שחייב להחזיר כי התורה אומרת לו. פה לכאורה זה תנאי מפורש שאומר לו, אם הייתי מוכן, הוא אומר לך שיש בכך רואים שהיות ואפשרת לי להוציא את הכסף, ורק אחרי זה מתברר. זה חדש. התנאי פה הוא אומדנה, הכל זה אומדנה, שאדם לא מלווה, לא יפה שלא מתכוון לשלם. כן, כן. האומדנה הזאת היא שהוא גם לא מרשה לו להשתמש מראש. לא, אומר לך זה מישהו, אומר לך ככה. היות ואתה אומר לי, אתה כן נותן לי להשתמש ורק אחרי זה להחזיר? לא, אבל פה אני לא... לא, כן. כי אם אני אעשה אתה מאפשר לי. זאת אומרת ככה. אבל אם אני יודע שאתה לא... אז התנאי הוא שבהמשך אני אמור להחזיר. אם אני אחזיר לך בעיה, אז אם כן, זה... לא יהיה פה תנאי, הרי. לא, זה כן תנאי, כי אם אני אחזיר זה לא בעיה. אם אני אחזיר זה לא בעיה. אז אני אומר, איך שלא נסתכל על זה, אם אני של הפקוס על בוסרי מותר, אז גם פה זה הפקוס על בוסרי, אני מגיע ללוות על דעת להפקיע. ואף אחד לא אמר שהפקוס על בוסרי מדובר, שהוא לבא להתחיל על דעת לשלם, אחרי זה החליט שלא. לא. כי אומרים, אנשים לא פריירים, כן? אנשים שיודעים שמגוי, אני אומר, במקרה שיש חיל לשם, לא, אני לא אומר שאני חיל לשם. אז בכל אופן כזה בו זה... מה הכוונה מקרה שאין חיל לשם? כאילו, מקרה של חיל לשם זה לא רק איפה שאני לפני כולם הולך ואומר ועושה. שיכול להתגלות, זה נקרא מקרה של חיל לשם. למשל, מה הכוונה? יש תשובה בדברי חיים, שאדם יודע את ה... יש תשובה בדברי חיים שאומר חיל השם זה רק במקרה שאומרים שהיהודים מתכוונים לגנוב, אבל אין לו כסף, אז אין חיל השם. כמו שלגויים אין כסף. מה הכוונה? גם אצל הגויים יש כאלה שפושטים רגל. אמר דברי חיים, דבר דברי חיים מצא. אני בדיוק שקש לו. לא, הוא לא יכול להגיד. לא התכוון לשלם. הוא אומר ככה, דברי חיים אומר, רק דבר שאני יודע שיהודים עושים את זה לגויים. אבל זה דבר שיכול להבין שהוא לא משלם בכלל שאין לו כסף, זאת אומרת, אם הוא לא יודע שיש לי כסף, אז אין בעיה מחיל השם. אז אני אומר, כל האנשים, גם הגויים עושים את זה. שאנשים לובים, אין להם כסף. הרי הבנק אף פעם לא יודע מראש מי יש לו כסף ואין לו כסף, לא יודע. הוא לוקח בחשבון שיש כאלה שיחזירו כסף, כאלה שלא יחזירו. ועכשיו, יש פה איזה רעיון, מה זה טעות, אולי אני מזכיר. הוא אומר לך, זה מי שכל הפקס הזה יותר טעות. אבל עדיין זה על דעת כן, שאם תקיים את התנאי, זה נותן לך אפשרות להשתמש. אז זה בוא להיות באמת. אז אם כן, עדיין יש תשובה של האיניצחוק שכתוב לו ככה. האיניצחוק אומר שמי שלוקח, אני אתן עוד דוגמה, יש ספר ישראל יסף של הרב אפרתי ששאל אותו רבי ישיב. שואל אותו רבי ישיב,
בעבר היה סוג של, עשו איזה, פתחו מנוי בטלפון. לפני הרבה שנים פתחו איזה מנוי בטלפון בחברת מחוץ לארץ מגויים. ואומרים כמה חודשים לא משלמים, אז הם מנתקים. אז שאלו, האם מותר דווקא זה ועושה? אמר רבי ישי, שתשובה בין יצחוק, חלק בסימן מהם, שאני יצחוק אומר, שמי שלוקח מקח ולא משלם, אז מתברר שזה מפריע גזל, ולכן זה בעיה. והאין יצחוק אומר שגם בגזל עקום, האין יצחוק אומר את הרעיון הזה, הוא שואל, הוא אומר, לא יכול לגלמו עליו, אז מותר, הוא שואל מה הבעיה, הרי בסוף אני מוציא את עצמי ולא משלם. מה יצחק בגלל רואים שמי שלוקח מקח ולא משלם, אז הוא עכשיו גזל עקום. אבל הוא אומר שהוא אותו דבר פה, ולכאורה זה מאוד, מאוד שונה בין הציור של יכול לגלמו עליו לפה, כי יכול לגלמו עליו. אני לכתחילה מערים עליו, אני יוצא בלי לשלם, כי אני אומר שאני לא יכול לשלם. לפי מה שחייתי שמחנק, יש חילוק מאוד גדול. שיש הבדל אם אני מרמה אותו ולוקח בזמן שאף פעם לא חושב לשלם, זאת אומרת, אני אומר לו, כבר שילמתי לך, לבין מקרה שהוא נותן, ועל דעת אם לא שילמת, אז לא מוכן לתת לי. זה הציור של הגימור שם ויוכל לגמור, או לא? זה הציור שלהם ששלם במקר וכל הדברים האלה. אבל יש מקרים אחרים. שהוא אומר, אני פותח עכשיו קו טלפון ואני אשלם לך. עכשיו, השימוש עכשיו זה בטר. השימוש עכשיו זה בטר. רק מה, יש פה איזו גזילה שאם היה יודע, אז לא נותן לך. אבל זה רק תנאי של בעתיד ולא תנאי של עכשיו. ולכן, אז לפי החזון איש, וזה חיה מאוד גדולה מאבקוס על בוסו, אלא אם כן נגיד שאין למדו שכל הדין של אבקוס על בוסו, מדובר רק במקרה שהוא כבר, שהוא לא התקבל לכתחילה רק אחרי זה. לא, יש מקרים שיש בעצם חוב, גם לפי אם יש אבקוס על בוסו, יש חוב. כן, אבל... לפי זה, אם אני אומר שתמיד אני יכול לעשות את זה, אז בעצם אין חוב, רק הוא יבוא ויקח לי. לא, אני אומר גם כזה מותר, אבל בסוף זה גזילה, כי הוא לא מוכן כזה חוב. הוא לא מוכן כזה חוב שבסוף לא ישלם. לא, ברוב המקרים יש חוב, יכול להיות שאני אשלם או לא אשלם, זה נושא עתידי. גם פה, אולי כן ישלם, גם במקרה שלנו, אולי כן יגיד לזה פייס וכן ישלם. אני אומר, זה לא... לא, כי אבקת על באופן יצא חילול השם, הוא כן ישלם, רק יגמר לו איזה מקרה. זה מה שאני אומר, תראי בפוסקים כל המילים האלה, זה היה סיפורים שונים שאנשים עשו כל מיני דברים, ולא היה חילול השם, לא יודע, עשו כל מיני... העושים יש לו עוד חידוש מאוד גדול, שכל שאלה שואלים אותו על גזל עקום, כל מיני חברות בחו"ל, הוא אומר כל חברה שנסחרת בבורסה, אז זאת אומרת, כל החברות היום יש שותפות של יהודים, הרי הכסף שלנו מושקע בבורסה, קונים בבורסה בארצות הברית, עכשיו כל החברות יש שם שותפים יהודים. אז אם כן הוא אומר, אין יותר בכל בנק, בכל בנק של גויים, אין כאן מושג בנק של גויים. בכל בנק של גויים יש שם אחוזים בודדים של יהודים, אבל מספיק אחוזים הבודדים האלה, בוא נגיד, אם יש, זה מוריד בערך של המניות, אז גם חוב. לא, רק שנייה. עוד פעם. בוא נגיד, אם יש ליהודים, אם יש ליהודי אחד, מספיק שיהיה לו, שווה פרוטה היום למשל, כן? זה 15 אגורות, כן? אז אם יש לו 0.15 מניות מהחברה, אז זה מספיק שיש כבר שווה פרוטה בכל שקל שאני גונב, אז יש פה שווה פרוטה של יהודי. הוא לא מושפע מזה. הוא מושפע? רק שנייה. איזה של גנב זה גם פחות מפשוט, זה חצי שיר. חצי שיר דורייסה, זה לא בעלות שלו. עכשיו, יש כאלה שאומרים שכל שאלה גדולה, מה הגדרה של מניות, אבל זה לא קשור, כל השאלה שמה זה לגבי ריבית, לגבי זה. אבל ברור שמי שבונה, אני גולה ממנו. הוא לא יכול לעשות שום דבר בחברה. לא מושפעים. זה לא רק החלטה. מה זה משנה? מושפעים משווי ההנפקה של זה בבורסה. רק שנייה. לא של מי מקבל הכסף כסף. הזה? רוב גוי, זה הגדרה העבירו. איך מתאפס?
זה היו ספרות אחרות לגבי מי המלווה. אבל מי הבעל המעמד הזה? זה מתחלק לפי השותפות. אבל הוא לא נחסר שום דבר. הוא נחסר? הוא לא נחסר. אני גונב. אבל הוא לא נחסר כלום. למה לא נחסר? כי הוא יוציא את המדינה שלו, הוא מקבל את כל הכסף. שווי מניה. הם לא, אין לו שום בעיה. יש פה סברה, כן, מחלקים דיבידנד. אני אומר, יש סברה שצריך להגיד אותה, שלכאורה, אני אומר, למה כולם לא נותנים כמו הרב סילמן? אז התשובה מאוד פשוטה. הרי היום רוב הכסף, כן, רוב הכסף שאנשים מרוויחים, זה לא, בוא נגיד, יש חברת דל, שמייצרים מחשבים, כן? כל מיני חברות, כל הדברים האלה, רוב הרווחים שלהם, זה בכלל לא מהמחירות שלנו, כן? יש עכשיו לאחרונה, אילון מאסק, הוא נהיה ביום אחד, הוא נהיה מ-400 מיליארד דולר לטריליון. איך זה היה ביום אחד? פשוט הכניס את החברה שלו לבורסה, וזה נסחר בורסה, אז אנשים רוכשים את החברה. היום, הרווחים של החברות, זה לא מהכסף הקטן שאני קונה מהחנות, יש אלי אקספרס, כן? יש הרבה שאלות, בוא נגיד אלי אקספרס, אמזון. יש שם אנשים יהודים שהם שותפים באמזון. אני אומר, הרווחים של אמזון, רוב הרווחים שלהם, על דעת מה הם נכנסים לזה כדי להוכיח מהמניות שעולות. גם המחירות הזה. אז אני אומר, לכאורה הם לא מקפידים. הם לא מקפידים, אם הם יקפידו זה הבעיה, כי בסוף הם בעלים. אבל הם לא מקפידים, כאילו אני אומר, זה מדובר בשברי אחוזים, אני אומר, ביחס לכל החברות הנסחרות בבורסה, בארצות הברית, כל הדברים האלה, מדובר במיליארדי דולרים, וגם כל היהודים יגנבו, זה לא מושפע, אמזון, כל החברות האלה זה חברות עולמיות, באמת זה לא מושפע, אני אומר, זה חוסר, זה לא עכשיו לא חוסר, כי החברה בעצם מפסידה. אבל עדיין, הם לא מקפידים. הם לא מקפידים, כאילו, לא אכפת להם. אם הם לא אכפת, אני אומר, גזל, כל היסוד של גזל, לפחות כמו השאר, שינוחל, שאם אני... מה אתה אומר? אחד שיהיה לו אחוז גבוה, שיהיה לו אחוז מניות מכובד, יהיה אכפת לו. אני לא... מי יהיה בשיטתי? עוד פעם, לא, צריך להבין, הרי כל הגויים עושים את זה. צריך להבין, כן? הם משנים מדיניות, שהם רואים שהרבה גונבים, הם משנים מדיניות. לא, עוד פעם, זה לא רק היהודים. הגויים עושים את זה, היהודים עושים את זה רק אם מותר ואם אסור לא, רק חלק מהיהודים. אני אומר, למה הם עושים את זה? למה כל העולם המסחר, סתם, אני רוצה לשאול, כן? למה כל הבנקים מלווים כל כך הרבה כספים לאנשים ומפסידים? כי הם מרוויחים הרבה יותר מכל, אני אומר, ככל שאתה רוצה להרוויח יותר, אתה צריך להפסיד, להסכים להפסיד. הוא אומר שלא מקפיד. כי זה היה לו ברירה. כן, אז אני אומר, תשאל את היהודי הזה, כן? תשאל את היהודי הזה, שוב, אני אומר... אם אני אשאל להגיד שהוא מקפיד, אבל לא די איתו או שהוא יכול להקפיד? אני אומר, אני מקפיד. כל הזמנים מקפידים של זה, יודעים שמלא. לא, כי הם מפסידים, שם מפסידים. אני אומר ככה, שוב, אנחנו מדברים, בוא נגיד, לחברת אמזון, כן? אנחנו מדברים על חברת אמזון, כל מיני דברים כאלה שהם... כל מי שמושקע שם זה בעיקר לגבי המניות של החברה שעולות, גם הרווחים, דובר במשהו עולמי, כל החברות העולמיות, הכסף הקטן מהיהודים זה משהו כסף קטן, מכל הגנבות האלה שהיהודים מצליחים, זה משהו כסף קטן, זה משהו, שוב, אין לי בעיה שישמעו, אין לי... זה לא כמו למנוע מרוטשילד? מה? לא, אני לא מקפיד, זה מה שלנו. רוטשילד לא מקפיד, לא. אם הוא לא מקפיד, זה מותר. אם הוא לא מקפיד, זה מותר. לא, אם הוא לא מקפיד, זה מותר. מותר, כן. אם הוא לא מקפיד, זה מותר. יש דברים שלא מקפידים, כן. גם הוא לא מקפיד לאף אחד, הוא יודע שכל העולם עושה את זה, הוא לא מקפיד. כמו שעשו מגוי, עשו גם ליהודים. מה זה? למה אנחנו לוקחים את היהודים כגוף אחד, כמו כגוף שני? לא, עוד פעם, לא. אנחנו לא יכולים לעשות את כל המקרים. אתה יוצא בחברות הבטחה בכל חנות. מה זה? שוב, אני אומר... לא. ודאי שהוא אמור... אני מדבר על כל ה... זה שהם לא נפקא מינה מכל זה בפני עצמה, זה לא אומר שבסך הכל... אני רוצה גם להקריא, רואים שזה היה נוגע שאנשים עושים את זה, אבל יש לשון מאוד מעניין בסמ"ג.
נסמק ב-10 סימן ע"ד, אז הוא אומר ככה, הוא אומר את הדין הזה של אבי דסק, הוא אומר, תור סקום אסור להטות אותו כשיש חילול השם, וכבר דורשתי לגולוס ירושלים עכשיו בספרד, בשעה גולוס אדוים. כי עתו שערך הגולוס יסע מדי, יש לישראל להיבודל מאב לאוילון, ולאחוז בחוסו של הקדוש ברוך הוא שהוא אמס, ושלא יהיה לשקר, לא יהיה לישראל ולא יהיה לגויים, ולא יהיה להטויסם, בשום עניין, ולקדש עצמם אב ומות עליהם. אז הוא אומר, כשיהיה לקדוש ברוך הוא להושיעם, הוא יבוא להושיע את ישראל, יאמרו הגויים בדין עושו. כי הם אנשיים וזה טוב עשה מזה בפיהם. אבל אם יסנגו מהגויים ברמוס, יאמרו ראו מה עשו, שהקדוש ברוך הוא לחלקו גנובים ברמויים. ולכן, כל זמן שהם יסנגו ברמוס מיד בגויים, ולכן צריך, עכשיו בגולס, צריך כן יותר להקפיד שלא לעשות את כל הדברים האלה. ואם הוא כתב את זה אז בגולס, אז זה יכול להיות שעכשיו הגולס יותר חזק, אז צריך יותר להקפיד בזה. עדיין, אבל צריך לקחת פרופורציות את הסוגיה הזו, את כל החילוקים האלה שאמרנו, שיש את המקום הזה שאני ממש גוזל, זה לכולם מה עשו, שאני מאותו טוב ואני מקבל כספים במאומה, זה לא מחליק האם מותר להטות או לא, וכשאני מקבל כסף וצריך להחזיר בהמשך, אז אני שלי כבר אמרת הגדרה הזו שאיזה גזר של הכסף שאני מקבל, עשיתי מה שלא אחד להחזיר, זה כבר לא גזל, והחזוני שאומר שכל הכסף הזה בעצם יש פה טענה שמתברר שהכל זה טעות, מה חזוני שאם קיבלתי את זה ואני צריך אחרי זה להחזיר, זה כבר לא נחשב גזל עקום, ויש כאלה שחולקים. זה מי שהיה י' ד'? י' ד'. טוב. אנחנו נמצא את זה, ראיתי את זה פעם, איפה ראיתי את זה? יש הרב גוסמן, קונטס זה שיעורים, גם כותב את זה, שלפי תייסס היית עכשיו כל הסדבות, ועד שהוא מתכנן להחזיר ואחר כך... כן? והוא מציע, בסוגיה של האינוי. כן. כאילו שום יודעים מי אבסדה, אז אמרנו... כן, שכל האינוי, למה... האינוי עשה קום. אז הוא אומר, זה אחד...